היי לכולם, הפרצוף הזה עומד מולכם כבר שעה, והפרצוף הזה עכשיו ינסה לדמות יותר לפרצוף שאתם רואות. כל הסיפור הזה ייקח בסביבות 5 דקות לפני העריכה, ויש לנו כאן קונסילר אחד, קונסילר, המוצר הכי חשוב בעיניי. יש לנו כאן עיפרון עיניים חום, אמרתי כבר מה אני חושבת על עפרונות, מה אני חושבת על עיפרון חום, חייבים. יש לי כאן עיפרון צללית אחד שהוא מין חום אדמדם, רק כדי להראות מה אפשר לעשות איתו. מאחד המוצרים הטובים של גם וגם. עוד מוצר של גם וגם הוא הסומק שלי, הוא נראה ככה. סומק קרמי, יכול לשמש כסומק, יכול לשמש כגלוס. קל מאוד לעבודה בלי מברשות, עם הידיים. אחלה מוצר מומלץ. ומה עוד יש לי פה? שפתון. נתחיל. אני מתחילה מקונסילר. הרבה פעמים אני לא משתמשת בכלל בשום מייקאפ או פאונדיישן. אני שמה קונסילר נקודה בנקודה במקומות שיש לי כהויות, על המקומות שאני רוצה טיפה להסתיר, ועל איפה שאדום. כאן הכי אדום, כאן יש קצת אדום, כאן יש קצת אדום, עוד לא לקחתי טבילה נוספת. כאן יש קצת אדום, כאן יש קצת אדום. זהו פחות או יותר. ככה זה נראה כשאני מתחילה. לוקחת את המברשת שלי, שהיא לא גדולה, היא ממש קטנה, ומתחילה לעבוד. כשאני מטשטשת עם המברשת, האדמומיות נעלמה. רק איפה שצריך, לא איפה שלא צריך. למשל בשפם אני לא אדומה, לא ברחתי שם כלום. איפה שאדום, אני מסתירה. אני מתחילה דווקא מהחלק התחתון של הפנים ומשאירה את הקונסילר טיפה להתייבש באזור של העיניים. הסיבה היא שכשהוא טיפה מתייבש, אז הפיגמנט שלו נשאר קצת יותר עמיד וקצת יותר מכסה. אז קודם כל אני עוברת על כל היצירה היפה שעשיתי לעצמי על הפנים. הנה נטרלנו את האדום גם כאן, לא צריך עד למעלה, אין טעם. קצת אדום פה בין הגבות, מה שנשאר על המברשת. ועכשיו לאזור העיניים. תופחת בקלילות. הקונסילר הזה אפשר לעבוד גם עם האצבעות. הטשטוש באמצעות האצבע מחמם את המוצר ונותן לו יכולת להתמזג יותר טוב עם האור. אבל אני עושה את זה רגע עם המברשת כי זה יותר מהיר, ואולי גם קצת יותר הגיוני. זהו, לא צריך יותר. כבר רואים שאין לנו עיגולים שחורים מתחת לעיניים. הנה הכתם הזה, קצת נכסה אותו ממה שנשאר על המברשת. לא מעבר לזה, גם כאן, מה שהשארתי עם הקונסילר. תודה, שלום. יופי, אפשר להמשיך. אני ממשיכה לעיניים. אני לוקחת עיפרון צללית, שהוא כזה חום אדמדם. אני נותנת איתו פס צמוד לריסים שלי. לא מדויק, לא שום דבר, ורק עם הקמיצונת עוברת ומטשטשת אותו, טיפה צמוד לריסים, וזהו. עין אחת. עין שנייה, אותו סיפור בדיוק. זה מצב שיש לי רק 2. מטשטשת את זה קלות. זה לא מגיע עד הסוף, זה לא צריך להיות מדויק. זה איזה זריקונת של צבע שתדגיש את העיניים. זה הכל. נגמר הסיפור. כבר אנחנו במוצר השלישי. המוצר השלישי יהיה עיפרון חום. עם עיפרון החום אני נכנסת פה מתחת לריסים. כן, ברטוב של העין. ברטוב של העין, החלק העליון. הרטוב העליון של העין. ואז קצת גם ברטוב התחתון, אבל לא באמת ברטוב התחתון, אלא איפשהו בין הריסים. אני מרגישה שאני ממש זזה בין הריסים. ואני עוזרת לו קצת עם האצבע, כי אני לא רוצה שיראו שהוא עקום. ואני לא רוצה שיראו שהוא לא מדויק. אותו דבר, החלק העליון בעצם נכנסת ברטוב של העין, כאן. ממלא כאן את מה שרואים, ואז גם טיפונת בין הריסים בחלק החיצוני. לא צריך יותר. זהו. טיפה עם האצבע, עין גמורה. אותו דבר כאן. קודם כל בחלק הרטוב של העין, אין מה לעשות, העין נעצמת, לא שואלים, ואז גם יש כבר
הדבקה של הסיפור לחלק התחתון. נחזור לכאן טיפה, החלק החיצוני, רק צמוד לריסים, רק בשליש החיצוני של העין, לא מעבר לזה, לא צריך את כל המסגרת. בגלל שנכנסתי לתוך העין, הסיפור עובד לבד. יאללה, יש אותנו. יש עיניים, עיניים במקום. מסקרה. 1000 סוגי מסקרות בעולם, גיליתי זאת לאחרונה, היא מסקרה שנקראת בשיטת הטיובינג, היא יוצרת איזשהו ציפוי מסביב לכל ריס, ויורדת ונשטפת במים חמימים, ככה שלא צריך לשפשף את העיניים ולא צריך להשתמש בשמנים, שבעיניי רגישות כמו שלי גורמים אחר כך לטשטוש הראייה של כמה ימים. לא נעים. אז קצת מסקרה, לא צריך יותר. סך הכל היא פרומה מגירה. עוד לא הגענו לזמן הסופי של האירוע המשמח הזה. זהו. מסקרה בחלק העליון בלבד, אני לא שמה בחלק התחתון, אני לא אוהבת שזה נוזל לי, אני לא אוהבת שזה משאיר לי. סומק קרמי. 2 נקודות בחלק העליון של עצם הלחי. שמה גם טיפונת על השפתיים. טיפונת אמרתי. יותר מדי. מזל שהוא קרמי. והוא נמרח עד כדי נעלם כמעט. אוקיי. מה קורה איתו כאן? 2 אצבעות מצידון. איזה קטע נהיה. מה קורה? מישהי בלי פרופורציה, מתאפרת בלי מראה. לא נורא. תיקח את המברשת שלה ותעבור טיפונת. תנועות מעגליות ולתוך קו המצח, כי אנחנו יוצרים כאן איזושהי הצללה לפנים. אוקיי. good enough. 2 אצבעות בחלק העליון של עצם הלחי, לא לרדת למטה, לא מסתובבת כאן סביב הלחי. אני לא אוהבת לחיי בובה, לא מחמיא לאף אחת שמחייכת והלחי כאן, ואז מפסיקה לחייך והלחי כבר לא במקום המקורי שלה. יאללה, יש לנו את זה. יש לנו גם איזשהו סוג של גלוס, אפשר עוד להמשיך ולעשות, אולי עוד איזשהו משהו קטן. אבל בגדול, ביום יום, אנחנו בסדר. מי ששמה לב עד עכשיו, שסחבק אין לגבות, אז אני מוסיפה מטבלת גם טיפונת בגבות, כדי שלא יגידו לי. העיפרון של הגבות, יש לו שפיץ בגודל של שערה של גבה. זאת הכוונה, לצייר איתו טיפה שערות, למלא טיפה. רק למי שאין, לא חובה, לא להגזים. הטרנד היום הוא גבות בהירות, אז אני בטרנד. וואלה, 7 דקות. במגירה. ביי.